תזכורת קטנה, איך משתמשים בבוסטר, כי לא עובד העסק. קיצר, האוטו מת. באים לבוסטר, בודקים מה שלמה. 17, זה לא יספיק, אבל בואו נראה לכם בכל מקרה. מכבים את הבוסטר, זה הכי חשוב. ומסתכלים, רואים פה את הגשר הזה, שמחבר בין שתי המצברים, שעושה מהם 24 וולט, זה 12 וזה 12. לא נוגעים בזה בחיים. מתחברים לרחוקים, זה הפלוס וזה המינוס. זה יכול להשתנות. אצלנו, איפה שמחוברת הרמפה, יש את הקובייה הכתומה, זה תמיד הפלוס. מתחברים לפה, אף פעם לא לגשר. התחברנו, רק עכשיו מסובבים ל-24, בודקים, אנחנו עדיין ב-17, לא שזה היה אמור להשתנות, אבל בואו ננסה להניע. לפחות כבר יש קצת חשמל, אבל זה עדיין לא מספיק. צריך להטעין את הבוסטר במשאית השכנה. ופה אותו סיפור, לפני שמנתקים חייבים קודם כל לכבות ואז לנתק. אוקיי, מגיעים למשאית השכנה, דווקא פה דוגמה ממש טובה, זאת אמן, פה אין גשר. בסוף הכל נמצא פה. מזהים את הגשר, הנה הגשר, הולך מפה לפה. לא נוגעים לא בזה, לא נוגעים לא בזה. נשאר לנו פלוס, נשאר לנו מינוס. מתחברים עם בוסטר מחובה. התחברנו, בוא נדליק. הבוסטר עולה, אתם רואים? אפילו שהאוטו מחובה. הוא שואב ממנו את החשמל. בואו נגיע ל-24, אפשר אפילו יותר. נגיע ל-25 ונעצור. תודה רבה, יש 25, מכבים ומנתקים. טוב, חזרנו חזרה לסוס המת שלנו, עם בוסטר טעון כבר. מדליקים, בודקים, 24/8, והולכים להניע. תודה רבה. אם בבוסטר, כשמחברים אותו למשאית לטעינה, המספרים לא עולים, זה אומר שנשרף הפיוז שנמצא בתוך הידית. זה פיוז תקין וזה פיוז שרוף. הוא נמצא בתוך הידית האדומה, מורידים שם את הגומי ורואים שהפיוז שרוף. כרגע האוטו מונע, הבוסטר ממשיך להיטען. לפעם הבאה, לא לשכוח לעשות את זה גם, לא להשאיר אנשים בלי חשמל, לכבות ולנתק. תודה רבה.